אוקיי, יאללה, אנחנו בלייב. אהלן לכולם, שלישי שמח. היום הבאתי עוד פעם את אדיר לדבר על דורבנים. אנחנו הולכים, נגענו בזה קצת בלייבים הקודמים, ובגלל שזה באמת נושא שהוא מאוד מאוד מדובר פה, אנחנו עושים את הלייב היום מאוד מאוד ספציפי לדורבנים. אז אהלן אדיר, תודה שאתה עוד פעם איתנו. אהלן, מה שלומך? בוא נתחיל. מה אתה אומר? כן. נדבר קצת דורבנים. בוא נדבר על דורבנים. קודם כל, מהם הסיבות לכאבים בעקב? יש בעצם שלוש סיבות לזה. ובשביל זה, יש פה את הלוח של כפות הרגליים שניתן לראות. בוא נסתכל רגע על הכף רגל הזאת, שזה קשת, קשת גבוהה. יש לנו בעצם את הגיד הפלנטרי שמגיע מהעצם עד המפרק הראשון. יש לנו את גיד אכילס, ויש לנו בעצם את הכרית שומן שנמצאת בעקב. אדיר, יש לך אולי אופציה רגע להוציא את התמונה מהקיר, לקרב את זה קצת יותר למצלמה, או הפוך, לקרב את המצלמה לקיר? בואו נקרב את המצלמה, רואים? רגע. בסדר. אוקיי, אז יש לנו את התחתון שזה קשת גבוהה, יש לנו, כן? לא משנה רגע את הקשתות, זה המבנה של הכף רגל. יש לנו גיד שמגיע מהעקב לכיוון המפרק הראשון, הבוין. יש לנו את הגיד אכילס, ויש לנו את הכרית שומן של העקב. בסדר? יפה. יופי, עכשיו בואו נדבר על זה. אז ככה. אם זה לצורך העניין הכף רגל שלנו, ועשינו מתיחה בגיד הפלנטרי, או מתיחה בגיד אכילס, אז מה שקורה נוצר דלקת. הדלקת הזאת היא נקראת בעצם דורבן. היא בעצם נוצרים קרעים בעצם בגיד, ובמקום הקרעים גדל איזושהי עצם זעירה שמגרה את הגיד. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו עושים בשביל הדבר הזה, אנחנו, אם זה בעצם טיפול של מדרס, אנחנו תומכים את כף הרגל בקשת, או בונים איזושהי הגבהה לעמדת העקב, ואז אנחנו מונעים את המתיחה של הגיד בצד שלנו. כן, רק דגש קטן, לגבי, עכשיו הזכרת צמיחה של עצם, זה ממש רק מדגיש שזה שלב שהוא די מתקדם כבר, כלומר זה לא יום, לא יומיים שאנשים סוחבים איתם את הדורבן, זה כבר תקופה ארוכה, זה לוקח זמן של קנייה קשיח, קשיח כמו עצם, וזה מתחיל יחסית בקטן, בהדרגה, אנשים יחסית לא שמים לב לזה, אבל אחרי פתאום חודש, חודשיים, שזה כבר בכף רגל, הרי אתה חייב את הכף רגל, אתה צריך ללכת, אתה צריך לעבוד, אתה צריך לנוע ממקום למקום, אין לך דרך להימנע מזה. נכון? לאנשים הפשוטים. אז זה פשוט מחמיר עם הזמן, עד למצב שזה באמת נהיה עצם. העצם זה כבר באמת שלב יותר מתקדם, ואז נכון. באמת מדרס יכול לעזור פה. לא רק, אבל כן, זאת אומרת, ברגע לא, ברור, לא שהמצב, רק, אמרתי ככה בהקשר של מה שאמרת. כן, ברגע שאתה מגיע יש לשלב הרבה פעולות, קדם אנחנו הרבה נדבר יותר על זה, אנחנו מרגישים. נדבר. אז ככה, אם מתחנו את אחד מהגידים האלה, הרופאים יקראו לזה דורבן. והמתיחות של הגידים האלה יכולים לקרות מכל דבר. גם אם זה, בוא נגיד ככה, אנחנו, קשה לנו לדעת את זה, אבל אם אנחנו, מה שנקרא, נבדוק את כף הרגל שלנו, וכל אחד או אפילו בבית יכול לבדוק את שלו, ברגע שהוא מותח את הבוין, בסדר, מותח את הבוין כלפיו, אז הוא יכול לראות עד כמה הגיד הפלנטרי למשל מתגלה. אם הוא מתגלה בצורה כזאת שהוא מתוח כמו מיתר, אז הוא יחשוב כשהוא עושה צעד, ובא לסיים אותו באזור של המפרקים של האצבעות, אז שיחשוב שהגיד שלו תמיד יהיה מתוח כמו מיתר בצעד הזה. אז ככה שגם פעולה, בוא נגיד ככה, יכול להיות אולי אינטנסיבית כשהגוף לא רגיל, או להתחיל פעילות בלי לעשות חימום, אז זה יכול להביא למצב של המתיחה הזאת, וברגע שאנחנו מגיעים לשם, אנחנו כבר צריכים להתחיל לטפל. אגב, רוצה להוסיף נקודה קטנה לגבי מה שהזכרת עם הבוהן, שאוקיי, אנחנו נדבר על סוגי סוגים של דורבנים. עכשיו, מי אתה בכל הרשת שלו, ואחת הסיבות לדורבנים זה בעצם בוהן.
או טווח תנועה מאוד מאוד מקוצר בבוהן, שאם לצורך העניין, אם רואים זה הבוהן, אז אין לכם יותר מדי טווח תנועה, כלומר, זה הטווח שיש לכם, לעומת טווח של בן אדם רגיל. משהו שמאוד מאוד יכול לקצר ולהשליך על כל הכף רגל, ובסופו של דבר, כאבים בכף רגל, דורבן וכו'. ככה, אפרופו בהון. נכון, ככל שהמפרקים יותר קשיחים, אז מן הסתם אתה תוכל לסכן את עצמך גם כן למתיחה של גיד. או גידים קצרים, כמו שדיברנו על זה מקודם. גם האכילס, אותו דבר, על אותו עיקרון הוא עובד. אם הוא קצר מדי ועשינו עכשיו פעולה שלא היינו רגילים אליה, זה יכול להיות אפילו, אתה יודע, אני מדבר עוד פעם על הפלנטרי, או זה, אנחנו יכולים לעלות על קצות האצבעות רגע, לנסות להוריד משהו מגבוה, במקום גבוה ולמתוח תגיד, זה, כל הדברים האלה יכולים לקרות גם כן. בוא רגע באמת נדבר שנייה, ניתן את זה ככה בקצרה, מה זה הגיד הפלנטרי, למי שלא יודע? כן. זה הגיד שמגיע מהעקב לכיוון הבוהן. זה בעצם מה שנותן לנו גם את הבלימה זעזועים של הרגל. מה שנקרא שלפעמים הקשת עולה ויורדת, שככל שהגיד יותר ארוך, הוא בעצם מאפשר לקשת לרדת יותר למטה. זה בעצם גיד שמגיע לכם מהקרסול, מהעצם שנקראת קלקנאוס, עד לאצבעות כף רגל שלכם. זה גיד שהוא ממש יחסית שטחי, והוא נוטה לפורענות, מה שנקרא. ככה למי נכון. שלא ידע. זה יכול לקרות בעיקר לכאלה שעושים פעילות אינטנסיבית בלי לדעת מה האורך הגיד שלהם שבעצם הם יכולים למתוח אותו. וברגע שהם מביאים למתיחה זה מאוד קשה לטפל בו. הדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות כשהוא בהתחלה שלו, זה כמו שהראיתי פה, מביא פה את הדוגמה, זה בעצם למלא את הקשת. וברגע שאנחנו ממלאים את הקשת אז הגיד נח. הוא בעצם במצב הניטרלי של כף הרגל, כמו שאנחנו מרימים את הרגל רגע מהקרקע, אנחנו רואים שפתאום הרגל מייצרת לנו איזה מין קשת קטנה, אז הקשת הזאת היא ברגע שהיא מלאה, זה המצב הניטרלי של כף הרגל, ואז אנחנו נותנים לגיד לנוח. וברגע שהוא נח, אז לאט לאט הוא מתאחך, עוזר לעצמו והכל בסדר. וכך גם גיד אכילס. גיד אכילס, אם אנחנו הגענו למצב של מתיחה של הגיד הזה, אז אותו הדבר אנחנו צריכים להשתמש בהגבעות. ולקצר את טווח הפעולה שלו. כשאנחנו מורידים את הרגל לקרקע, אנחנו בעצם מותחים את הגיד, מרימים את הרגל מהקרקע, הגיד מתקצר. אז אנחנו בעצם נותנים לרגל סוג של מעט הגבהה, ואז אנחנו נותנים לו לעבוד בטווח קצר יותר. וברגע שהוא עובד בטווח קצר יותר, אנחנו מקלים על האזור הזה. הוא בעצם נח, הוא עובד הרבה פחות קשה, בין אם זה בפעולות היומיומיות, בין אם זה באמונים. פשוט יש לו בדיוק. פחות טווח להימתח, הוא לא מגיע למקסימום שלו. אפילו קרוב בדיוק. למקסימום, לא יימחנו כמה אחרים. נכון. וחשוב מאוד לדעת, ברגע שאנחנו מגיעים לרופא, ואם הרופא לא בדק ידנית, כי לפעמים על צילום, אתה יודע, הרופא יכול לראות בצילום משהו מסוים שהוא לא באמת הדבר שמפריע לך. ברגע שאתה נוגע בכף הרגל, אתה יכול לגלות את מה שבאמת מפריע. אז אם הרופא לא נגע בכף הרגל ולא בדק את זה בצורה קצת יותר מה שנקרא יסודית מעבר לצילום, אז לא נוכל לדעת בוודאות מה יש לנו, איזה גיד אנחנו מתחנו. וברגע שאנחנו לא יודעים, אז גם אנחנו לא נגיע לסוג טיפול הנכון. כי אנחנו זהו, אז אני יכולים להגיע... מדבר על זה, סורי שאני קוטע אותך, אני באמת מדבר על זה הרבה, על אבחונים, על צילומים, על רופאים, כלומר, אנשים שפה כבר כמה חודשים בקהילה, כבר די יודעים את הדעה שלי ומה שקורה מהניסיון שלי כמובן, כן? לא רק שאני בשבילה, אני אומר מהניסיון שלי, אז איך באמת אתה חווה את זה? אנשים שהיו אצל רופאים, מומחים, באים אליך, מה... אני יכול לספר לך סיפור. בסדר? כשהייתי שכיר, הייתי עובד באחד הסניפים של אחד הרשתות שעבדתי בהם, הגיעה אליי לקוחה, שכתוב לה בהפניה פלנטר פסאיטיס, הגיד הפלנטרי. בסדר? מתיחה בגיד. בדקתי לה את הגיד, לא כואב לה, לא מציק לה. לחצתי לה באזור העקב, שזה בעצם הסוג דורבן השלישי, סליחה. שלא הזכרתי אותו עדיין, אז אני אזכיר אותו עכשיו. נגעתי לה בעקב,
ולחצתי על מה שנקרא על העצם, והיא קפצה מכאב, מה שנקרא. וברגע שראיתי את הפעולה הזאת, אז עטפתי לרגע את הרגל בצורה כזאת. אחזתי לה את הרגל והבלטתי את השומן חזרה החוצה, וברגע שהבלטתי את השומן חזרה החוצה ולחצתי על העקב, ראיתי שכבר לא כואב לה, ולחצתי אפילו חזק יותר. אז אמרתי לה, תקשיבי, מה שיש לך ברגל זה לא מה שהרופא כתב, זה משהו אחר. זה פירוק שומן בעקב. השומן הלך הצידה, דורכת על העצם. בוא נגיד ככה, מכיוון שאני רק עובד באיזושהי חנות שהיא מוכרת מדרסים, מה שנקרא, אז הלקוחה לא ממש קנתה את מה שאני אומר, כי מן הסתם היא הגיעה עם מסמך מהרופא, והרופא אומר משהו אחר. מפה לשם היא החליטה לא לעשות אצלי מדרסים, והמשיכה הלאה. אחרי חודש וחצי, חודשיים, הבחורה הזאת מגיעה אליי שוב פעם, והיא אומרת לי, אני רוצה להגיד לך משהו. אמרתי לה, מה? אז היא אומרת לי, אתה צדקת. הלכתי לרופא אחר פרטי, שילמתי כסף על מפגש פרטי, והוא בדק לי את הרגל, והוא אמר את מה שאתה אמרת. הוא אמר, מה שהבחור אמר לך בחנות של המדרסים, זה נכון, הוא צודק. יש לה פירוק שומן בעקב ולא מתיחה בגיד. אז אמרתי לה, אוקיי, אז בואי נעשה מדרסים. אז היא אומרת לי, כן, אבל כבר רכשתי אצלו מדרסים. אמרתי לה, תודה רבה. אמרתי לה, לפחות היית ישרה איתי לבוא ולהגיד את האמת, שמה שאמרתי לך זה נכון, ובאמת קיבלת את הטיפול ההולם, כי ברגע שאת יודעת מה הבעיה, תוכלי לטפל. אז יש מקרים כאלה שמגיעים לקוחות עם מרשם מסוים מהרופא, אני לא שולל את מה שהם מביאים, אני בודק את כף הרגל, מה שנקרא ידנית. ואני רוצה רגע לפתוח סוגריים, יש המון מכונים אורתופדיים היום שאתה מגיע אליהם, והבדיקה שלהם היא ממוחשבת, צריקה של כף רגל, שזה דבר שאני רוצה שאנשים ידעו אותו, זה דבר מאוד חשוב. הצריקה של כף הרגל זה לא דבר רע, זה יכול להמחיש ללקוח עצמו את הבעיה, זה מראה לו את זה מה שנקרא בעיניים, במיוחד בכל מה שקשור לפיזור עומסים. אבל כשאתה הגעת אליי, ושאלת אותי אם יש לי, אמרתי לך, אין לי סורק, כי זה דבר שהוא יותר שואו ללקוח, זה דבר שהרבה יותר קל אחרי שהבן אדם עולה עליו, להוציא כסף מהלקוח. אבל אם הלקוח לא עובר לבדיקה ידנית אחרי הסורק הזה, אז כל השואו הזה שנעשה, זה נעשה לשווא, כי רק על ידי בדיקה ידנית, כמו שאמרתי, שאנחנו נוגעים בכף הרגל ובודקים ממש את הבעיה, את אורך הגידים, מה הגיד שכואב, המפרקים שקרסו, איך אנחנו באיזה אזור מסוים שאנחנו יכולים ללחוץ בכף הרגל ולהרים אותם. אם אנחנו לא עוברים לבדיקה ידנית, אנחנו בעצם לא נוכל להגיע לשורש הבעיה כדי לטפל בבעיה. אז גם במקרה הזה שאנשים שואלים אותי על סורק, על בדיקה של סורק, שמכונים אחרים עושים, זה טוב, זה יפה, אני לא שולל את זה, אבל אתה חייב לעבור לבדיקה ידנית. אם לא נגענו בכף הרגל, לא נוכל לעזור באמת. כן, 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 חד משמעית. אני יכול להזדהות עם זה, עם אנשים ש... לצורך העניין באים עם אבחונים וצילומים וגילו לי פה של הדיסק ופה בצולבת ודברים שסכומים אתם שניים רבנים ובסוף אתה מגלה שזה שם, יש קרע, יש בלט או פריצה אבל זה לא מה שגורם להם לכאבים אז בדיוק. סבבה, סרקו, צילמו אין ספק שזה יכול לעזור הרבה פעמים זה יכול לעזור, זה יכול לחזק, זה יכול באמת באמת לעזור בהבחנה כמה אפשר להסתמך על זה, אני עוד לא סגור, עוד לא גיבשתי יותר מדי דעה לגבי זה, אבל הרבה פעמים אי אפשר להסתמך על זה, או לפחות אי אפשר להסתמך רק על זה. יש את הצילום, שזה סוג של אבחון, ויש אבחון של פיזי, בין אם זה תנועות שמעוררות יותר את הכאב, בין אם זה מבחנים כאלה ואחרים לבדיקה של רצועה, לבדיקה של דברים כאלה ואחרים, אי אפשר להסתמך רק על צילומים, זה באמת חשוב להגיד את זה. נכון, מסכים איתך ב1000%, כי כמו שנתת לך את המקרה עם הלקוחה, אז הרבה דברים אנחנו נוכל לדעת מה שנקרא את הדבר הבאמת האמיתי,
על ידי נגיעה באזור, במקום עצמו. ונוכל, אני מדבר כרגע על דורבנים, כן, לא על שאר הדברים האחרים שאתה עוסק בהם גם כן, שזה מעבר. אני מדבר על הגידים עצמם, אם אנחנו לא נוגעים בהם, אנחנו לא נדע בוודאות שזה המקור לבעיה. כן, משמעית. אני יכול להגיד לך גם עוד סיפור קטן שהיה לי מהשבוע האחרון, שגם כן הגיע אליי לקוחה, שהרופא גם כן בדק אותה, ולא בדק אותה 100%, לא נגע בכף הרגל, זה היה צילום. ובצילום הוא ראה משהו מסוים, ורשם לה המלצות, פיזיותרפיה, ואתה יודע, עוד דברים אחרים שהוא ראה לנכון. ובפיזיותרפיה אמרו לה, בואו נעשה גלי אלם. כי הם בעצם קיבלו את המרשם מהרופא, ואמרו, אוקיי, לא הגדילו ראש לבדוק, ולקחו אותה לכיוון של גלי אלם. וברגע שהיא עשתה גלי אלם, היא הגבירה בעיה, יותר נכון, עוררה בעיה אחרת. כי עשו לה את הגלי אלם באזור העקב, וקצת פרקו לה את השומן הצידה, משהו שלא היה קיים, לא היה בעיה כזאת. ואז נוצר לה שתי בעיות. גם בעיה באכילס, שזו הבעיה המקורית, שהרופא יבחן פלנטר פסאיטיס, וגם פירוק שומן בעקב. ועכשיו לך תטפל בשני הדברים האלה. זהו, זה כבר הרבה יותר מסובך. הרבה יותר מסובך, והטיפול... בדיוק, דורשים, כל אחד דורש משהו אחר. בדיוק. סבבה, אז באמת נדע רגע, דיברנו כבר כמה פעמים על רקמת שומן. נכון. שיש לנו בכף רגל. אז למי שלא יודע, כי גם לי זה חידש בלייבים הקודמים, בוא רגע תשתף, כלומר, מה זה, מה יכול להיגרם, כאילו, איך זה יכול להיגרם, איך אפשר להבחן את זה אולי? בוא נגיד ככה, זה יכול להיגרם מהרבה דברים, זה יכול להיגרם מקפיצות. אנשים שאם זה ילדים קטנים שקופצים מגבעים מסוימים, ומפרקים ונוחתים נגיד על רגל מסוימת ומפרקים שם את השומן, זה יכול להיות מללכת, עכשיו אנחנו בקיץ, ללכת בים ולדרוך על איזה אבן קטנה, חצץ או משהו כזה, ואתה יודע, וזה קצת מפרק את השומן, זה יכול להיות אפילו מורדה במשקל, זה יכול לקרות מהרבה הרבה דברים. עכשיו הטיפול של זה הוא יכול להיות כמה סוגי טיפול, השאלה מתי אנחנו תופסים את זה. וברגע שמתחיל להיות כאבים בעקב, חשוב מאוד להגיע לבעל מקצוע, שכמו שאמרתי, נוגע בכף הרגל, ואחד כזה שיכול לאתר את זה בזמן כשזה בהתחלה. וכשזה בהתחלה הכי קל לטפל בזה, וזה יכול להיעלם מהר מאוד. מהר מאוד, מהרבה טיפולים, לאו דווקא מדרסים. לא, יש הרבה סוגים, יש, כלומר, גם מתרסים, יש חבישה, כלומר, משהו שככה, בדיוק, לשאת טייפינג. איזה פוש כזה לרקמה הזאת. נגיד לי, אם אנשים ירדו במשקל, יכולים לעשות את זה, אני מכיר מה קורה שם, אבל שפתאום אנשים, אלה שלא ראו את הלייב הקודם, אנשים שיורדים הרבה במשקל, פתאום השילו 10 קילו, 15 קילו, הרקמת שומן הזאת שיש לנו בכף רגל יכולה קצת לזוז הצידה, ופתאום אין לנו הגנה, כאילו עצם פוגעת בקרקע, ואז אנחנו מתחילים לפתח את התסמינים של הכאבים וליצור הרבה בעיות שם. נכון. זה אחלה כיוון. אנשים שלצורך העניין שילו פה הרבה מהמשקל שלהם, פתאום כואב להם בכף רגל ולא מבינים, כאילו בדרך כלל ממליצים לאנשים כאלה עם כאבים בכף רגל להוריד משקל, כי זה יעזור להם. הרבה פחות עומס על הכף רגל. ופתאום עדיין כואב להם, או שפתאום כאב חדש, זה טריקי. אז אחלה דרך רגע לפתוח אופקים, כאלה שחווים את זה במקרה ולא יודעים למה וכמה. בוא נגיד ככה, אם בן אדם קם בבוקר והוא מתחיל ללכת 3, 4, 5 ימים, וכל יום הוא מרגיש את הכאבים בעקב, אז שזה ידליק לו נורה אדומה לבדוק את זה כמה שיותר מהר, וככה הוא יוכל לקבל מענה ולפתור את הבעיה הזאת, ולהיפטר מהכאב הזה מהר יותר. כי ככל שאנחנו סוחבים את זה יותר,
זה הולך והופך להיות מטרד שגם לבעלי מקצוע יהיה קשה מאוד לטפל, כי גם מדרסים, הרבה אנשים לא יודעים, אבל מדרסים זה טיפול מונע. זה לא טיפול שלרוב בא לפתור בעיות. זאת אומרת, ברגע שאתה מגיע כבר עם בעיה, שאלה גם מה חומרת הבעיה, הרבה יותר קשה לטפל. אבל כשאתה שומר על כף הרגל, ואתה לא מביא את כף הרגל לבעיה, אז הרבה יותר קל. לגמרי, לגמרי. בסוף, שורה תחתונה, בוטום ליין, הכל נופל על אבחון, ועל כמה מהר אנחנו תופסים את הכאב בזמן. לא רוצים להחמיר את זה, או שזה יתפתח נעימים. ושוב, להבחנות, כי אם אנחנו מטפלים במשהו שלא קשור בכלל לכאב, אז בסה על כל הזמן ועל הכסף והכאב ראש. לא רק זה, כמו שאמרתי לך מקודם, הסיפור של הלקוחה מלפני שבוע, היא הלכה לטפל בבעיה אחרת בגלל המרשם, והיא לא עשתה עוד בדיקה, לא בדקו לה את הרגל ידנית, והיא פגעה לעצמה בעוד מקום. ועכשיו שהיא פוגעת לעצמה בעוד מקום, הטיפול נהיה הרבה יותר קשה, והיא גם עכשיו, בואו נגיד ככה, בהתחלה היא סבלה מזה רק בזמן פעילות, וככל שהיא הגבירה את הפעילות, לאט לאט ירד הכאב, כי הגיד התחמם. הגיד נהיה קצת ארוך יותר, הוא התחמם. וברגע שהיא פגעה לעצמה גם בפירוק השומן בעקב, פתאום העקב הזה לא עוזב אותה כל היום, והיא הולכת סולעת, היא לא יכולה לדרוך על הרגל. והיא לא מבינה, כי התחילה טיפול ונהיה יותר גרוע. כי לא, לא, מה שנקרא, לא נגעו בנקודה הנכונה. כן, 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 זהו, זה עוד יותר בסה, כי היא בסך הכל המטופלת הזאת, היא עשה את הכל נכון, היא הלכה, היא בדקה, היא הלכה לרופא הזה, הלכה לטיפול שם, ובסוף, מה שנקרא במרכאות, נדפקה מכל הכיוונים. אז באמת, עוד טיפ חשוב ככה ללכת אפילו, לא ללכת לסתם רופאים או לסתם מטפלים, תנסו אולי לשמוע אפילו המלצות, כאלה שהצליחו לעזור לאנשים שפלוס מינוס היו במצב כמו שלכם. אתם יודעים, לא רק לחפש בגוגל ולראות איזה פרסומת טובה. לכו על באמת אנשים, אנשי מקצוע, לא משנה איזה, בין אם זה כאלה שכמוני מטפלים ברפואה אלטרנטיבית מערבית, בין אם זה כמו אדיר שיוצר מדרסים, בין אם זה רפלקסולוגיה, כירופרקטים, מישהו שבאמת הצליח לעזור לאנשים שהיו במצב שלכם להגיע לאן שאתם רוצים להגיע. זה סופר קריטי. תראה, אני יכול להגיד לך עוד משהו, אם כבר נגעת על פרסומת, אז מן הסתם כל אחד ישווק את עצמו בצורה שהוא הכי טוב. אבל כמו שאני רואה את העולם, אין דבר כזה שיש בן אדם אחד שהוא הכי טוב, או רק הוא יודע. כי אחרת רק הוא היה מתפרנס, ומן הסתם העולם הזה בנוי על זה שכולם צריכים להתפרנס. ואם יש כמה שעוסקים במקצוע הזה, אז כולם מן הסתם יודעים, והם יודעים מה הם עושים, אחרת הם לא היו עוסקים במקצוע הזה. אז אני הייתי פשוט הולך לשתיים, שלוש חוות דעת, כדי שאנשים יבדקו, והכל צריך להישמע לך ולהיראות לך הגיוני. אם הדבר הזה לא הגיוני לך, אז תדע שאתה לא נמצא כנראה במקום הנכון. חד משמעית. כן, זה קריטי. אז רגע, בוא נסכם את כל מה שדיברנו עליו, כי אנחנו כבר 20 פלוס דקות בלייב הזה. בוא רגע נסכם את הכבוד. בוא נדבר הכל, נצא את הסוגד אורבנים שיש לנו, ומה הכי מומלץ לעשות באותו רגע שאנחנו מרגישים כאבים, בין אם זה באותו רגע או אם זה אנחנו כבר שנה כבר חווים את הכאב הזה בכף רגל, מה עושים? אז בוא נדבר רגע על הסוגי דורבנים שוב פעם. יש לנו את האכילס, אמרנו, את הגיד הפלנטרי, שזה מגיע מהאזור העקב לכיוון הבוין, ויש לנו את הפירוק שומן בעקב. ברגע שאנחנו מזהים כאבים בעקב, הייתי אומר, כל בן אדם שנמצא בבית, הוא לא חייב עכשיו ללכת לרופא, כדי לדעת פחות או יותר מה יש לו, כדי להבין את זה, ואז ללכת למקום שבודקים אותו, כדי, מה שנקרא, להבין את זה יותר לעומק, ואיך מטפלים בזה. בסדר? אז ניקח רגע את המדרס הזה, אם זאת כף הרגל, אנחנו מותחים את הבוין לכיוון הגוף, ואז אנחנו מזהים בעצם את הגיד. אם אנחנו רואים אותו מתוח מדי, ואנחנו לוחצים עליו, בסדר? לכל אורכו, ויש כאב, אנחנו יודעים שהגיד הפלנטרי או רגיש או מעד הלקתי. אותו הדבר, אנחנו מותחים את כל כף הרגל בצורה כזאת לכיוון הגוף, ונותנים לאורך הגיד האכילס שנמצא למעלה יותר. אם אנחנו נוגעים בו והוא כואב,
אז שוב פעם, אנחנו יודעים שזה גיד אכילס, או שהוא רגיש או שהוא דלקתי, אותו דבר. והפירוק שומן בעקב, כשהעקב חשוף, נוגעים בו ומרגישים כאב, ואז כשאנחנו אוחזים את השומן חזרה ומבליטים אותו החוצה, נוגעים אפילו חזק יותר, אם אנחנו מרגישים שכבר אין כאב, אנחנו מבינים שהשומן פשוט הלך טיפה הצידה, וזו הבעיה. וברגע שאנחנו מבינים את הבעיה, יותר קל לנו ללכת לבעל מקצוע, וכשהוא בודק את הבעיה הזאת יותר לעומק, ואיך זה מגיע, אם זה אולי מפרשי גובה, אם זה מפיזור עומסים לקוי, אם זה מפעילות מסוימת שעשינו, אם זה סוגי הנעלה, כל הדברים האלה, ברגע שהוא ידע לפרש לכם את כל הדברים האלה לעומק, תדעו לטפל מהשורש. טיפלתם מהשורש, פתרתם את הבעיה, זה הכל. וזה יהיה קל מאוד לפתור את זה, ועדיף להגיע כמה שיותר מוקדם. לגמרי. אחלה של פירוט, אחלה של הסבר, ורוצה רגע לשים דגש על העניין של לטפל בשורש, כי אתם שלכם בכף רגל, אני אומר את זה יותר ספציפי, לשני סורבנים, לגיד הפלנטרי וגם לאכלס. זה, אתם כרגע חווים את הכאבים בכף רגל, זה נכון, זה הסימפטום של הכאב, זה חשוב להדגיש שזה לא בהכרח, אפילו ברוב הפעמים, זה לא שורש הבעיה שלכם, כלומר, טיפול בדבר כזה אף פעם לא מתמקד רק בכף רגל, רק בנקודה שכואבת לכם, רק בגיד הפלנטרי לצורך העניין. זה אומר לכם, הניסיון שלי, זה תמיד יהיה טיפול מאוד כולל לאורך כל הרגל, בעיקר על השוק, אפילו יכול להיות קשור לאגן, פתאום יש לכם איזה טילט באגן שאתם לא מכירים, פתאום יש לכם איזה יותר עומס על צד ימין מאשר צד שמאל, ומפה לשם יש לכם גם כאבים בכף רגל, כי הגיד הפלנטרי נמתח, או האכילס, או whatever. זה חשוב ממש להבחן את זה מהשורש, ולא רק לטפל בכף רגל. אם תטפלו רק בכף רגל, גם אם תרגישו הטבה לכמה שבועות או לתקופה מסוימת, זה יכול לחזור לכם, כי אתם לא יודעים מה גרם לזה מלכתחילה. זה יכול לחזור לכם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואתם תיכנסו ללופ של טיפולים. כאב טיפול, כאב טיפול. אז באמת, לא יודע אם חלקכם אפילו מטופלים כבר, תנסו אולי לפתוח אופקים למטפל שלכם, או למי שאתם הולכים להיבדק אצלו, הקשבתם ללייב, קיבלתם עכשיו רעיונות חדשים, קצת אופקים חדשים, תעלו רעיונות, בסוף זה, המטפל שלכם ירצה לשמוע אתכם, תאמינו לי, הוא ירצה לשמוע אתכם, את איך שאתם חווים את הכאב, את מה שאתם חושבים, אתם בסופו של דבר צריכים להיות במצב של ודאות מוחלטת, שאתם לא יודעים כאילו איך זה יהיה, מה זה יעשה, אתם רוצים להיות בוודאות בטיפול שלכם, וככה משיגים את התוצאות הכי טובות. זאת הדעה שלי. אני יכול להגיד רק עוד דבר אחד קטן, אם אתה כבר נגעת על גיד הפלנטרי, גיד אכילס. Yes. הגידים, שרירים, גידים, כל מה שאנחנו מבצעים בו מתיחה, הדבר הזה הוא דבר שקרן. מה זאת אומרת? אתה יכול לתת מענה, אתה יכול לתת טיפול, ולהרגיש איזושהי הטבה הולכת וגוברת, ואתה מתחיל להרגיש טוב עד שהכאב, מה שנקרא, נעלם. ואתה חוזר לפעילות האינטנסיבית שלך, לא בהדרגה, אלא בצורה מאוד אינטנסיבית וחזקה, כי אתה בטוח שהכאב כבר מאחוריך, ואתה יכול לחזור חצי שנה אחורה לתחילת הטיפול. אז גם בדברים האלה עדיף גם כן לעזר באנשים כמוך, שמה שנקרא, שיודעים מה המצב ההטבה שהגענו אליו, וכשאנחנו חוזרים למה שנקרא לפעילות שלנו, עדיף שזה יהיה בהדרגה, לתת לגיד להתרגל ולהתקדם הלאה. לגמרי, לגמרי, לגמרי. בסוף אתם חוזרים מפציעה, כל אחד שוב, והמצב שלו, אני מאמין שאם אתם חווים כאב של יום-יומיים, אתם פחות תפחו את ההמלצה הזאת, כן? אבל בדרך כלל חווים איזה כמה חודשים טובים או אפילו שנים. אז באמת חשוב לשים על זה דגש, על עיקרון ההדרגתיות, גם דיברתי על זה בלי סוף בקהילה, חוזרים מפציעה, אנחנו נרצה לחזק, להגמיש, להיות בבקרה על זה, לחזור בהדרגה. הרבה פעולות שבאמת, שמאוד מאוד מומלץ לעשות, במטרה שגם לא יחב לכם עכשיו, וגם שהכאב הזה לא יחזור לכם שנים קדימה. אז כן, נקודה מאוד חשובה. ויאללה, ככה, לקראת סיום, טיפ זהב ככה, משהו מרכזי שאתה אומר לצופים, לקחת מהלייב הזה, כן. משהו אחרון.
משהו שכבר אמרתי אותו, ואני חוזר עליו עכשיו עוד הפעם. הכל צריך להיות הגיוני לכם, ונשמע בצורה שאתם מבינים אותו לפרטי פרטים, ובצורה, כמו שאמרתי, הגיונית. שום דבר לא אמור להיות מסובך, שום דבר לא אמור להיות בצורה כזאת שמדברים איתכם בשפה שאתם לא מבינים, או בצורה כזאת שאומרים לכם איזשהו משהו מסוים, והוא נראה לכם שהוא לא הגיוני, תדעו שזה לא הכיוון, זה לא המקום. הכל צריך להיות הגיוני ונכון. כן, כן, גם רופאים ואנשים מציגים את הכאבים האלה, באמת, כאבים, סורי שאני אומר, אולי קצת מקטין את זה, אבל זה כולה כאבים בכף רגל, וזה, כמה שזה, אתם חווים את הכאב, זה יכול להיות כל כך פשוט להיפטר מזה. once אנחנו עולים על שורי, אני אומר, לפעמים מומחים, אנשים יכולים לתאר את זה כאילו מסעית דרסה להם את הכף רגל, ברמה כזאת. ואז אנשים נלחצים, ואז הפחד והלחץ והחוסר פעילות עוד יותר מחמיר את הכאבים, ואז אנחנו נכנסים ללופ לא טוב. אז כן, נקודה חשובה. טוב, יאללה, אדיר. אחלה של לייב, היה פה מלא מלא ערך, גם היו פה אחלה כמות של צופים. וזהו, אם יש לכם שאלות, חבר'ה, אתם מוזמנים להעלות איזה כאן בתגובות, או בפרטי, לפנות לאדיר אפילו, לגמרי מוזמנים. וזהו, אדיר, עד הלייב הבא, לא ככה. בעזרת השם, אחרי החג. יאללה, פצצה. יאללה, להתראות. ביי, להתראות.